בוקר טוב לממשלת ימין על מלא. תראו חברים, אנחנו מתחילים להישמע כמו תקליט שבור, אבל לדעתי אתם שבורים יותר מהציבור שלכם. כי הציבור שיצא לתמוך בכם שומע כבר חצי שנה רק תירוצים, רק הסברים, רק האשמות לממשלה הקודמת, רק האשמות לתקשורת, רק האשמות לארגוני המחאה. כולם אשמים, הכוחות שפועלים הם גדולים, הדיפ סטייט מצליח לטרלל אתכם, הכל בסדר. אם אתם לא מסוגלים, תגידו. אבל אם אתם מסוגלים, הגיע הזמן, כמו שאומרים האמריקאים, to step up your game, לעלות ליגה באיכות המשחק. האירוע של הרפורמה נוהל בצורה רשלנית, שלא לומר שערורייתית, ואתמול קיבלנו סתירת לחי מצלצלת ומהדהדת נוספת באירוע בלשכת עורכי הדין, שבה שוב הצד השני היה מאורגן יותר, ממומן יותר, מתוקתק יותר, מנוהל יותר, והתוצאות בשטח 75% להם, מול הימין שהעמיד על ראשו את אפי נווה, שבמקרה הטוב הוא מועמד בעייתי, במקרה הרע מועמד לא ראוי בכלל. אז גם לזירה הזאת, גם למקרב הזה במערכה הרחבה, הגענו לא ערוכים, לא מוכנים, וקיבלנו בראש מאחינו האהובים והטובים בצד שמאל. עכשיו אנחנו מקבלים מצד שמאל סתירות לחי פעם אחר פעם אחר פעם, והגענו למצב שבו הממשלה, שיש לה 64 מנדטים ורוב מוחלט בכנסת, זוחלת לפתחי האופוזיציה ומתחננת שתאפשר לה להעביר חקיקה פה או חקיקה שם. ואת המצב הזה אתם הבאתם על עצמכם וגם על הציבור שלכם שעומד מהצד המום. כי הוא ציפה למשילות, הוא ציפה למלחמה ביוקר המחיה, הוא ציפה להשבת הביטחון פה לאזרחי ישראל, הוא ציפה גם, אולי במקום השלישי והרביעי, אבל ציפה לראות את הרפורמה המשפטית הזאת מתקדמת, וכרגע בכל הדלתות ובכל הסעיפים, הציון הוא במקרה הטוב לא עובר, במקרה הרע נכשל. אז חברים, חצי שנה זה מספיק, הגיע הזמן להתעלות לרגע, הגיע הזמן להחליף את טקטיקת הפעולה ואת אסטרטגיית ההתנהלות, להפסיק להאשים, להפסיק לדבר, להתחיל לעשות. אני אומר את זה כבר חודש שלם, אבל נדמה לי שהדבר הזה לא משתנה, כי אין תוצאות בשטח. ממשיכים הדיבורים, כמו הדיבור הזה מיד דקה אחרי שיש הפסד בלשכת עורכי הדין, שאנחנו הולכים לבטל אותה. אין צורך לדבר. ברצונכם לבטל את בלשכת עורכי הדין, תעשו את זה. אין צורך להוציא עכשיו את כל סוסי התקשורת של שמאל מהאהובה, ואין צורך להדליק עכשיו את המדינה. הממשלה הזאת משחקת לידי המחאה, משחקת לידי גורמי האופוזיציה, מחלישה את עצמה פוליטית, מחלישה את עצמה מדינית, ועל הדרך לא נותנת מענה לאף אחת מהמשימות שלשמה היא נדרשה. אתמול אנחנו רואים גם בצפון התפרעויות של אחינו האהובים הדרוזים, ומי שלא מבין שיש קו ישיר שעובר בין חוסר המשילות בדרום, בנגב, בצפון ובערים המעורבות ובמלחמה בעולם הפשע ובכל הטרור הפנימי אזרחי שמתחולל בעולם הערבי, לבין התמונות המאוד מדאיגות ומטרידות שראינו אתמול בצפון, ומי שלא מבין שמאחז החיזבאללה שהוקם בתוך שטח ישראל ולא קיבל תשובה, עובר גם כן, או יותר נכון, הוא משותף לפעילות הזאת של הממשלה או לחוסר הפעילות של הממשלה, לא מבין כנראה איפה הוא נמצא. הממשלה הזאת קיבלה אמון היסטורי מציבור בוחרים, והיא כרגע לא נותנת לו מענה בשום היבט. אז תתעלו למשחק הבא, תעלו קומה, תמצאו את הדרך לייצר פתרונות יצירתיים. מולכם עומדת מערכת מאורגנת, מתוקתקת, מנוהלת, שבאמת עושה לנו בית ספר כבר חצי שנה, והגיע הזמן שגם המוחות בתוך הימין, החל בראש הממשלה מר נתניהו, ולמטה בכל האנשים החכמים שמקיפים אותו, ויש הרבה אנשים חכמים שמכירים את המשחק בצד ימין, יתעלו לרגע ויתעלו למשחק, כי כרגע אנחנו חוטפים בראש, ונמאס לנו לחטוף בראש. תודה ובוקר טוב והמון בהצלחה לממשלת ימין על מלא. אם תמשיכו ככה, כולנו יודעים, גם אתם, שהממשלה הזאת ימיה לא יהיו ארוכים. אז קדימה, להתעורר, להחליף אסטרטגיית משחק ולהתחיל להיכנס לשלב הבא, למחצית הזאת או לרבע הזה במשחק, ב-state of mind אחר לחלוטין, של ניצחון, של תחכום, של הבנה מי היריב ומה המערכת, ולהתחיל לחשוב איך מנצחים. לא איך מתמודדים, מתקפלים ומובסים מול כל סיטואציה. להעביר מוד, להעביר סטטוס, הגיע הזמן, אתם חייבים את זה לציבור שלכם, וגם למדינת ישראל שנמצאת במצב לא מי יודע כמה. בוקר טוב שיהיה לכם, תודה רבה.